נדליק את זה גם פה, זה יעבוד. ועכשיו תגיד שלום. שלום. תגיד שלום לכולם. שלום. ברוכים הבאים. יש יום הולדת היום לך או לסופרמן? לסופרמן! ומה עם עמית? תראה, שבשבילך זה כחול כמו של סופרמן ויש לו אפילו צהוב. בוא נראה אם עכשיו את נדע שלך יש יום הולדת, נכון? אז לעמית יש יום הולדת. כמה אתה היום? הוא בן 33. 33. כן, לא שאתה בן 13. תגיד לי מה שתעשה לך בר מצווה. אתה בן 3? כן. בוא תראה לנו כמה אתה גדול. תעמוד רגע, שים את הידיים ככה כמו סופרמן, שתי ידיים, יחזיק לך, ותעוף מסביב, מהר. תעוף מהר, פה גם. בפנים. לפה מסביב, פה בפנים, גבוץ, מהר, תעוף, גבוה. וואו, איזה סופרמן אמיתי. היה כדי סופרמן השני.